הראשונים של ההיסטוריה, כשהעולם היה קיים רק בתיאוריה, ולא הבדילו בין בחר שלשום ואמש, היו רבים אל פה כדאי לשים את השמש. אף דבר אחד הוסכם, עם הקשן הבן אדם אין סיכוי, אין פיצוי, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי על ברכי, ירידו לי כולם, עבדתי מה זה סתם ונעלמתי. היום תמצא שהנושא לכל ויכוח, ומה בא קודם, הביצה או התפוח. אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק אוויר למדינה או שניים. אולי בכל זאת נסתדר, אם תרצה אז נתגבר, אם עלה כל גישה, זה מה שקרה. כשנתתי לחיה, ירדתי על ברכי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם. אני נתתי לחיה,